אז זאת הקבוצה שלי. מוגזמת, נכון? טוב, לא בא לי לשחק איתה היום. היום אנחנו הולכים לבנות קבוצה ענקית עם שחקנים ששיחקו במונדיאל בפרומו החדש. יאללה חברים, לייק, סאפ, המון, כל הדברים האלה עוזרים לי בטירוף. שימו לב כמה סאבים אנחנו עכשיו, אנחנו עולים בקצב מטורף. תירשמו, תירשמו, תירשמו לערוץ, ויאללה, בוא נתחיל את הסרטון. אז בוא נתחיל לבנות הקבוצה שלנו. שוער בסרטון של היום יש לנו את נויר, קורטואה, אובלה, כל אלה. לא, אנחנו נלך על ואן דר סאר, שהוא השוער שלנו בסרטון של היום. מגן ימין זה דווקא הרבה יותר קל ממה שזה נראה. יש פה ווקר, יש פה כל כך הרבה שחקנים מעניינים, טריפייר שהוא נחמד, אבל קפו, הבן אדם, לא צריך להגיד עליו יותר מדי, קפו, זה הבלם שלנו, ויאללה, למגן שמאלי. מגן שמאלי! יכלתי לשים פה רוברטו קרלוס, יכלתי כל כך הרבה דברים, רוברטסון, ג'ורדי אלבה אפשר לשים, קאפ דה וילה לצערי לא היה, אז אנחנו נלך על זמברוטה שסוגר לנו את צד שמאל. ועכשיו יש לנו מגן שמאלי, מגן ימני, שוער, ובואו נבנה את צמד הבלמים. טוב, אז בלמים שבא לי ומעניין אותי לשחק איתם היום, אני הולך לשחק בלם ראשון, הולך להיות, יש לי פה לוסיו שהוא דווקא מעניין, אבל אני הולך על אראוכו, שהוא הולך לכאן, זה הבלם הראשון שלנו, נראה סופר מעניין, מונדיאל ראשון שלו, ככל הנראה, עם אורגוואי הוא אמור לשחק, הוא פצוע, אבל מאמין שמקווה שהוא יסתדר, והבלם שלידו הולך להיות אדון ואן דייק, שנכנס כאן, מעולה לקבוצה שלנו. אז את ההגנה שלנו סיימנו, בוא נביא קשרים. טוב, אז קשר באמצע, מונדיאל מרגש מאוד בשבילו, אדון פרנקי דה יונג. היה לי זידן, היה לי ויירה, בא לי את דה יונג החדש לשבת ולשחק איתו כמו שצריך ולראות כמה הוא באמת טוב. אז דה יונג זה השחקן שלנו, ואחרי שסיימתי עם דה יונג נלך לצד ימין. צד ימין זה הולך להיות שחקן סופר מעניין, וזה הולך להיות אל הווריאן החדש. וואלה, הוא באמת הווריאן. חייב לעשות את הקלף הזה, תראו את ה... תראו את העיניים שלו, תראו את הזה. חייב לעשות אותו, עזבו, חייב לעשות את השחקן הזה. ואחרי שסיימנו איתו, בוא נלך לצד שמאל. צד שמאל, אנחנו הולכים לשחק עם אדון ויניסיוס החדש, אחלה ויני שבעולם. וואלה, נראה מעניין בטירוף. שימו לב לקלף עצמו, נראה אש, באמת נראה מטורף. עכשיו, פה בהתקפה, שחקן ראשון, זה הולך להיות הבחור הזה, פארק ג'י סונג מיונייטד האגדי הזה, איך אהבתי אותו פעם, וניתן לו השבוע לשחק כמו שצריך ונראה איך הוא באמת. חלוץ! זה הולך להיות האגדה של 2010, דייגו פורלן, מעניין בטירוף, מעניין איך הקלף עצמו יהיה לנו במהלך כל השבוע הזה, אז פורלן, פארק ג'י סונג ויונג, קבוצה מעניינת מאוד, ושחקן אחרון, זה שחקן שאני לא יכול לוותר עליו בשום סיטואציה, זה הולך להיות סתם, זה הולך להיות אדון ג'ינולה. זה הולך להיות ג'ינולה, זה השחקן שלנו, זאת הקבוצה כרגע, יש לנו גם ספסל אדיר, אני הולך להראות לכם את הספסל ואת השחקנים מטורפים לפני שאנחנו מתחילים לשחק. אז השבוע, במיוחד למונדיאל, יש לנו R9, יש לנו קיליאן אמבפה, יש לנו את לאו מסי שאני מקווה שייקח השנה, יש לנו את זידן, יש לנו את לוסיו, ג'רזיניו, יש לנו גם כל כך הרבה אופציות מעניינות. תראו איזה ספסל מטורף לקבוצה שלנו. ככה הקבוצה נראית, זאת הקבוצה שלנו. ויאללה, בוא נתחיל לשחק. Ladies and gentlemen, it's match day. יעלה ויבוא. אליסון. חמש בהגנה, גומז, ולוורדה, דה יונג, אל הווריאן הלא טוב. סתם, הוא עדיין טוב. דינטלה ודמבלה. קדימה. וואי, זה כבד, אני מת. ג'מברי עובד על הפנים. הנה. ג'ינולה! עם הראשון! דקה שלוש! עוד לא התחיל המשחק. יופי, ג'ינולה! תן לי ליפול רק על דגים. הנה פורלן! עם הרוחב, לג'ינולה, בועט, וכובש! איזה יופי! דקה ארבע, צא החוצה! סליבה! אלנד, פקטה, קודי גאק פה, פריס... בוא'נה, זה המשחק השני נראה לי שאלנד לא מפקיע גול בליגה האנגלית. בראבו! הנה ג'ינולה עד הסוף! ג'ינולה עד הסוף, רוחב, הנה 1-0, דייגו פורלן, ברוך הבא לסרטון, בראבו, דאבל, בראבו ויני, רוחב, פורלן עם הרוחב, וג'ין... אולי עכשיו, טוב, לקחתי, לא אומר כלום, לקחתי פשוט. אימאלה. וויני כובש! תודה רבה, לוריס, סנצ'ס, קאפ דה וילה, מה אני רואה? ג'ינולה, בולין, קריסטיאן, רונלדו, פאג'יסון, בוא לקבוצה מעניינת, אהבתי בטירוף. מה זה, כפור, מה אתה מסתלבט על... יופי! פורלן! תן לו! ויני! ויני!
רוחב! יופי של רוחב! איזה גול! בוא ניתן גול, גול רגיל. גם בדיוק הדקה. והנה. יש! איזה דג! איזה דג! קורטואה, מיליטאו, בונוצ'י החדש, קיאזה, רונלדו, ויני וסטרלינג, אכלת אותה אחי בהצלחה, אבל אכלת אותה בגדול. הנה ג'ינולה. ג'ינולה עם הראשון! אחד מתוך רבי... תן לו. יאללה אל עבריין, יאללה אחי, יאללה, צא החוצה, מספיק. וואלה, הייתי צריך להפריש אותו מזמן. אפילו אל תפיל פעמון, תירשם, תן צ'אנס לאו. דונרומה, פופנה, סיסוקו, יאה טור, מסי, קראוץ' וקבוצה לא טובה, בוא נוציא אותו החוצה עם הקראוץ' ומוז הזיימון הזה. אימא, לאיזה טעות! אל עבריין, רוחב, פורלן, אפילו שלא מסרתי בזמן בכלל. 1-0. בוא נראה מי עולה נגדנו, דרשטגן, רודיגר, מיליטאו, ג'יימס, פאו ג'יסון החדש, פאפין ומוזה סיימון. אופה. פורלן בשמאל, בימין אולי, בו! החוצה? יש! היריב הבא שלנו! בוא נראה! קורטואה, בונוץ', רודיגר, קיאזה, פיליפס, אלן, דמבלה, כולם עם אותם קבוצות, וואלה, אתם צריכים לפרוש אחד אחד ממכם. איזה שיעמום. יואו, באתי להגיד אין סיכוי והוא הצליח, וואלה, בראבו. וואו. הנה, חייב, זהו, עכשיו, יופי. יש! פאר, ג'י, סון. הנה, אכלת טרוויילה על הראש שלך, ג'מברי, על הראש שלך. איי, הבילדאפ. קפל, קפל הבילדאפ. יופי! איזה גול מוגזם. מה אתה רוצה? זה פסילות? מה קורה פה? פורלן? אלון, תינץ, תודה רבה. תודה רבה, ביי ביי. קורטואה, ארוך, קונדה. איך, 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 איך. אל עבריין רץ קדימה. דיאגו פורלן. וואו, זוז. בטח. ג'ינולה! ג'ינולה! איזה גול, איזה גול, איזה גול. וואלה עוד, אוקיי, אז לא 80, 7, 9, 9, 9, 80. יאללה, אז קצת שינויים. 10-0, נגיד שאנחנו 10-0. 10-0. קצת שינויים לכבוד השייך במונדיאל. בוא נפגע במשהו. בוא נעשה רנק אחד. משחק 13, ספרטק מוסקבה. יעלה ויבוא, בוא נראה. עולה נגדנו מייק מניגן, קוליבאלי ורודיגר, ידעתי תחושה לא טובה. קאי אברץ, סלח וויניסיוס. עד עכשיו התקשיתי מוגזם עם הקוליבאלי איזר. לאו. אמא טרוולה, בפני! אמא לה. יו. מה יש ליריב? מורי אפסי. מה יש לך? יש לך. מייק מניגן, רפה מרקס, תום מורי, קסי פקיר, פאבר, מוריאל, דנג'ומה. אוקיי, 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 אוקיי. הוא מחפש רק את הבולרו לעבור אותי, אה? לא ראיתי דבר כזה. טי ני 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 יא יא טורי. מסי. פרנקי. לא, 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 לא ככה. אופה. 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 יש! לאו מסי. שום מה, אני לא מצליח לתקל. תראו. אני לא מאמין, אחי. אני לא מאמין. אני יוצא באלוהים. מה זה? מה זה? משהו שיכניס אותי חזרה למשחקים. למה זה לא נכנס לי כלום עכשיו? ואני גם לא מתקל, אני פשוט פתאום מפספס את כל הכדורים, וזה לא קרה עד עכשיו. אני אפסיד. זה לא, אני לא מצליח לתקל שום דבר, אם אתם שמים לב. מה לעשות? יש, יש מה לעשות, אחי, זה סתם. באמת אני אומר לך, זה סתם. פתאום השתנה המומנטום, לא יודע למה. רבלה, משהו. יש, יאללה, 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 יאללה. לא! יאללה, אתה צריך את זה עכשיו.
נכון. פה! יש! יאללה. לא מאמין. לא מאמין, לא מאמין, לא מאמין. וואי. לא, לוסיו, לוסיו. רץ עד הסוף. מוצדק, אין לי מה להגיד, אין לי מה להגיד. איזה צ'וק שלי פשוט. יפה, גדולים מהחיים, 80-50, צד ימין. תן לי תאו הרננדז. תן לי... מה זה? אבילה? ג'מברי. שחקן טוב. פרמר, יאללה, אמצעי. תאו הרננדז! גבריאל. אוף. צד שמאל! בבקשה! תן לנו תאו הרננדז! בבקשה, בבקשה, בבקשה! תאו, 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 תאו! אוי ואבוי! פלא לא נכון, קפל. פלא לא נכון. גבריאל! עוד חבילה של 50,000. קדימה! ארגנטינאי לא נכון. אחלה דימריה, סתם לא, אני אוהב את דימריה. בוא נו, הוא 84 רייטינג, מגיע לו יותר. אני מת על דימריה. תודה רבה לכל מי שנרשם, לאוטרו האגדי. הנה, זה סימן, לאוטרו האגדי ודימריה. ומה זה ראוי? סתם, זה לא קשור. תודה לכל מי שנרשם, חבר'ה, ברוכים הבאים. תודה רבה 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 רבה. וגארד בייל, יופי של בחירות, אחלה בחירות. אולטימט פק, חבילה אחרונה, נקווה שנפגע במשהו טוב. בבקשה, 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 בבקשה. אדומים אנטרף, כולם, סבבה. סלאח! מי זה? מייכל, לא. לא, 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 לא. לא, לא שמייכל. מה זה כל זה? וואי, זה מוגזם. חבר'ה, זה הסרטון שלנו להיום, מקווה מאוד שנהנתם. תודה רבה לכל, אל תשכחו להירשם לערוץ, פעמון, חשוב בטירוף, נתראה בסרטונים הבאים ובלייבים הבאים, מונדיאל בקרוב. יאללה ביי.